בסדר? בוא, תעלה מאחורה. לא לעזוב את החבל, חבר'ה. תחזיק מאחורה, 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 ברפסודה. לא, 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 לא. תמתין, תמתין. חכה. אתה בסדר? אתה בסדר? כולם? יופי. בוא, תעלה מאחורה. בוא, תעלה. תעלה אחורה ליד, בזהירות. בוא, תעלה אתה מאחורי, אתה. זה ששוכב. צפון צפון 211. תחזיק לה, חבר'ה. צפון צפון 211. לא, אנחנו בסדר, צפון 211. אני במקום עם ארבעה אנשים, כרגע מוציא אותם לחוף.